אסף גרנית, אתה אחלה גבר, היית צריך להעביר אותי, ההמבורגר היה טעים, שלו את גרג, הוא אכל, זה טוב, וזה הולך ככה. אסף גרנית, תעשה לי פולנטה, פולנטה כבדים, שקשוק הכבדים וגם בשיבודים, זה כל כך טעים, אני לא מבין את הקטע, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, תן לי פולנטה, שים לי, שים לי עוד. זה טעים מאוד, וואלה יש כבוד, יש לי אחלה דודה למחנה יהודה, מושיק אחלה גבר בעברית מזכיר את בודה, מוהר הגבר אחלה של בחור, מזיל איזה דימה הוא רגיש וזה ברור, אבל מה שידוע בדיוק ולא בערך, שאסף גרנית הוא תמיד הכי מלך. אוו, אסף גרנית, תעשה לי פולנטה, פולנטה כבדים, שקשוק הכבדים וגם שיפודים, זה כל כך טעים, אני לא מבין את הקטע, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, מסתכל השף, עכשיו אני רעב, אני מתיישב לצפות במשחקי השף, משחקי השף, עכשיו אני רעב, אני מתיישב לצפות במשחקי השף, אסף גרנית, הבישולים שלך כל כך טובים, שף הכי ידוע ואחד הגברים, אם בקבוצה שלך אני אבשל 100% שאפחד לקשל, יוסי שיטרית כוכבי משלן חבלז, תכין לי פואגרה ובעברית כבד אבז, ומושיק הוא מדהים ומעבר, אבל אסף גרנית הכי גבר, הכי הכי גבר. אסף גרנית, תעשה לי פולנטה, פולנטה שקטים, שקוט וכבדים וגם שיפודים, זה כל כך טעים, אני לא מבין את הקטע, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, משחקי השף, עכשיו אני רעב, אני מתיישב לצפות במשחקי השף, משחקי השף, עכשיו אני רעב, אני מתיישב להתראיין את הטל וגרק, יאללה אני בא, היי, הנה אני בא להתראיין, היי, הנה אני בא.